שלום לכולם, אלון גבאי מהחדר כושר. אנחנו היום באימון גב. יש לי פה את אח שלי, כרגע מאמן את הטרפזים. זה עוד יהיה סוס רציני. שימו בבייספס, כל הכבוד לך על ההתמדה. חשוב מאוד לאמן גב מזוויות שונות, מכיוון שאנחנו יכולים לאמן את הגב מבחינת הרוחב וגם מבחינת העובי. זאת אומרת שיש תרגילים שונים שעובדים על השריר הרחב גבי, על הטיסימוס דורסי, על הכתף האחורית ועל הטרפזים. כמובן גם גב תחתון, ויש תרגילים כמו דדליפט שעובדים על הכל ביחד בו זמנית, שזה מה שנקרא תרגיל מורכב, שהם מאוד מאוד חשובים בפיתוח גוף. תרגילים מורכבים כמו דדליפט, כמו סקווט וכמו בנץ' פרס, הם עובדים על הרבה שרירים בו זמנית. וכשאנחנו מאמנים הרבה שרירים בו זמנית וגם שרירים גדולים כמו הגב או כמו הרגליים, הגוף מפריש הורמוני גדילה, שזה עוזר לנו בפיתוח השרירים ובעלייה במסה. אז זהו חברים, אני אמשיך לעוד סרטונים בעברית עכשיו שאח שלי בא לפה לבקר אותי בגרמניה. אז בואו נעשה עכשיו תרגיל ראשון. באימון הזה, בתרגיל הזה, אני אוהב ללכת לקדימה עם הגב, בעצם דומה לתנועת הדדליפט, ואז לחזור לאחורה, ואז להכניס את המרפקים לאחורה. אחרי סט כבד בדרך כלל אני אוהב לרדת עם המשקל. זה מה שנקרא סט של פירמידה, בעצם דרופ סט באנגלית, שאני יורד עם המשקל ומבצע ישר עוד סט בלי הפסקה. תרגיל נוסף, פולי עליון בתפיסה צרה עם underhand grip, זאת אומרת שהלחץ והסטימולציה יותר הולך לבייספס, שזה בעצם עוזר לנו למשל לשפר את הבייספס אם יש לנו יד קדמית חלשה בהשוואה ליד האחורית או לגב או לכתף. כמובן שאני ממליץ כל הזמן לשנות באימון, לשלב, אף פעם לא להתאמן בצורה מיוחדת, בצורה אחת שתמיד חושבים שזה האימון הכי טוב, כי אין דבר כזה אימון הכי טוב או תרגיל הכי טוב. אם אתם מרגישים סטימולציה ואתם נהנים מהתרגיל, זאת אומרת שזה יעבוד לכם על הבייספס. גם אל תקשיבו לאנשים שאומרים לכם אתה חייב לאמן אותו ככה או ככה או בצורה מיוחדת או להתאמן נקי, כן? זה ממש לא משנה. כל עוד אתם מרגישים את התרגיל, אתם לא פוצעים את עצמכם, אז יהיה לכם תוצאות. בוא תחזיק מעיין. נעשה לכם עכשיו איזה סט. מה שחשוב באימון גב זה שממש לוקחים את הכתפיים לאחורה וכמו פלייר מקבצים אותם, והמרפקים זה לא בעצם תרגיל של משיכה, זה יותר תרגיל של דחיקה לאחורה. אתם דוחקים את המרפקים לאחורה וככה אתם יכולים יותר להרגיש את הגב. אם אתם תמשכו, אז היד קדמית ממש תפעל, והאמה ואפילו הכתפיים. אז תנסו לדחוק לאחורה עם המרפקים ובסוף לסגור את הכתפיים כמו פלייר. אני עכשיו אדגים לכם בתפיסה רחבה, שזה יותר הולך לטיסימוס דורסי, השריר הרחב גבי. אחר כך סופר סט.
מחקרים מדעיים הוכיחו שבתנועה החיובית, בפוזיטיב מובמנט, צריך בפיצוץ לעלות לקדימה, ובנגטיב לא להיות איטי, אבל להיות מרוכז under control, מה שנקרא. זאת אומרת שאם אתם מבצעים חזרה, אתם לא חייבים לבצע אותה ממש באיטיות, באקספלוסיביות, ואז יחסית לאט, וזה העניין שבעצם יגרום לשרירים שלכם לקבל יותר נפח, יותר ווליום, והעלייה במסה תהיה יותר מאופשרת, מה שנקרא. אוקיי, חברים, זה להיום. אנחנו נמשיך באימון הגב, ונתראה בקרוב. בום!